אני שולמית נעים מקריית גת. החלטתי להכניס מכשיר של הסרת שיער בלייזר כדי להגדיל את ההכנסות שלי החודשיות. במפגש הראשון שנפגשתי עם אהרון הרגשתי באמת בן אדם אמיתי שמדבר מולי, וכל האופציות פתוחות לפניי. אין עליי לא לחץ לסגור ולא לחץ להתקדם. קחי, אלה הנתונים, תבדקי ותתקדמי. ובאמת אחרי שבדקתי בעוד מקומות ובדקתי על המכשיר, הבנתי שזה מכשיר בין הטובים בארץ ויש עם מה לעבוד, הבטיחו לי תוצאות, והיום אני רואה שבאמת כל מה שהבטיחו לי עובד וקיים ואין מרוצה ממני. באמת הגיעו אליי כאן ליום צילום, יום מצחיק וכיף, עשינו צילומים, עלה קמפיין. מהקמפיין שעשינו עם ביום צילום באמת סגרתי עסקאות טובות ולידים טובים, ובאמת תודה לכם. היום בדיעבד אני מבינה שכל החששות שלי שהיו לי הם מאחוריי. אני מכניסה כסף, אני סוגרת עסקאות, יש לי לידים טובים, אני מכסה את המכונה בדיוק כמו שרציתי, בדיוק כמו שציפיתי מעצמי, ואני ממש שמחה על הצעד הזה. בקיצור, מי שמחפשת מכשיר, באמת זה המקום. יש לכם אבא ואמא לכל דבר, לכל שאלה, לכל דבר הכי קטן, יש להם מי לפנות, יש עם מי לדבר, הם כאן.